אני מאוד מאוד נרגשת להיות פה היום ולראות את כמות האנשים שנכנסו לעניין הזה שהיה עוד מאכל. אני זוכרת שפגשתי את סער בכנס פרמקלצ'ר בירדן, בוואדי רם, בין האוהלים שם, והוא דיבר על יערות מאכל, וזו פעם ראשונה שאני נתקלתי במושג הזה, והוא דיבר על רצועת יערות מאכל סביב הים התיכון, וזה היה נשמע מופלא, אבל כמו אוטופיה רחוקה. ותוך 4 שנים, 4.5, משהו כזה, זה פשוט מדהים לראות כמות האנשים שמתעניינים, ואני גם כל הזמן שומעת על עוד יוזמה ועוד יוזמה ועוד עירייה שלוקחת על עצמה ונדלקת על הרעיון בתושבים שזה, וזה באמת מתחיל לתפוס תאוצה, וזה דבר נהדר. אז אני רוצה עכשיו לדבר על כמה דברים באמת בהמשך למה שראינו בבוקר בסיור, ולהמשך הדברים של הדס, על למה בכלל יערות מאכל, ולהתמקד גם בעניין של יערות מאכל עירוניים, כי בתקופה האחרונה הרבה מהיוזמות האלה צומחות בתוך הערים, אני שומעת ברמת גן וברמת השרון ובהרצליה ובתל אביב ובקריית אונו, גבעתיים, וכל המקומות האלה זה כבר קונטקסט מאוד אחר ממה שראינו ביער בקדרון. ואני רוצה להעלות כמה מהשאלות שעולות סביב זה ולראות איפה יערות המאכל בעצם נכנסים לתוך איזשהו מדרג של שטחים פתוחים וירוקים שיש בתוך העיר. אז ככה, בתזכורת קטנה של ההגדרה, יער מאכל הוא נישה אקולוגית שמספקת לא רק מזון וחומרי גלם, אלא גם שירותי טבע, מהווה מערכת אקולוגית מתפקדת שמאפשרת קיום למינים נוספים. והמטרה היא באמת, כמו שרואים כאן בתמונות, היא באמת, ואני לא, אני כאן אעבור מהר כי הדס דיברה על זה ככה לעומק, כשאנחנו מדברים על תפיסה שונה של, בעצם אנחנו יכולים לקרוא לזה תפיסה שונה של גננות, כי זה מעשה ידי אדם. זה מדובר פה על חורש, קצת קשה להגיד יער בארץ, אבל על חורש או על מערכת אקולוגית שבתוך העולם הגנני שאדם שותל, הוא מתייחס אליו בראייה אקולוגית ובראייה של מערכת, ולא בראייה של נפרדות. ובאמת היא תומכת בהכל, בקרקע, במים, בחיידקים, במיקרואורגניזמים, בפטריות ועד השיחים והעצים והציפורים וכל בעלי החיים וכל מה שמתרחש סביב המערכת הזאת. וכשאנחנו מדברים על הערים, אנחנו באמת מדברים על מגמה מאוד מאוד ברורה של עירוניות בשנים, במאה הזאת. אם ב-1913 10% מהעולם גרו בערים, אנחנו מתקדמים, והיום כבר עברנו את מחצית האוכלוסייה בעולם, 75% מהעולם ב-2050, ובארץ אנחנו כבר עברנו את ה-90% מהאוכלוסייה שגרה בערים או ביישובים עירוניים. כך שהעניין של השאלה הזאת, למה יער מאכל בעיר, היא מאוד מאוד רלוונטית, והאם בכלל בעיר, או שזה משהו שרק לחקלאות. למה זה לא עובר? אוקיי. וכשאנחנו מסתכלים על התפיסה של עיר בת קיימה, שהיום תופסת יותר ויותר תאוצה בהרבה צורות שונות שמדברים על עיר בת קיימה, על עיר חכמה, על העיר היצרנית, וכאן מדברים על העיר החסונה, שזה הרבה מושגים שונים שיש להם חיבור, מדברים בעצם על החוסן של ערים לעמוד בפני כל השינויים האקלימיים, החברתיים, הכלכליים שקורים בשנים האחרונות. ויש עמותה שנקראת עמותת Resilient Cities, שקמה על ידי מתכננים ואדריכלים בעולם, לנסות לתכנן את הערים בצורה הרבה יותר חכמה, להיות חסונות וחסינות למפגעי טבע שונים ולאסונות שונים שיכולים גם ממלחמות וכולי. כשהעיר מתוכננת נכון, היא יודעת להזין את עצמה ולהכין את עצמה לבאות. ואם תסתכלו בתוך הסכמה הזאת שלהם, אז תראו שם בצד גינות שוק וחוות בתמיכת הקהילה, זה משהו שקורה במרכז העיר. אנחנו רואים את העיגול הפנימי המאוד מאוד מרכזי שבתוכו משולבות בעצם מה זה גינות שוק, זה מעין גינות קהילה או גינות
שבהם אפשר לגדל דברים. אחר כך בחגורה הבאה טבע עירוני ובוסטן קהילתי. סביב זה חקלאות מעורבת ואנרגיה מתחדשת. ויערות ומרעה ברצועות שסובבות את העיר. ואם אנחנו מסתכלים על יערות מאכל, בעצם יער מאכל הוא חלק מכמעט כל אחת מהשכבות האלה בתוך העיר בצורה מסוימת, אבל צריך לדעת בדיוק איפה הוא כן מתאים ואיפה הוא לא פוגע במערכות אקולוגיות אחרות שתומכות בעיר להיות חסונה. ואתם רואים שלתוך העניין הזה של החקלאות והמזון נכנסים גם הטורבינות רוח ואנרגיית שמש ותחבורה בת קיימה וטכנולוגיה וכל הנושאים בעצם שצריכים לדעת לתת לעיר את הפתרונות בתוך תוכה, בלי השינוע, בלי ההסתמכות על כל הדברים שקורים בחוץ. אם אני אסתכל על ככה איזה חלוקה של היתרונות של יערות מאכל, אז באמת הם נוגעים בכל התחומים. יש את התועלת התזונתית והבריאותית, שזה אולי מאוד מאוד מובן, העניין שזה יערות, אני אפילו לא הייתי קוראת לזה יערות מאכל, כבר תפס כשם, אבל אולי השם היותר נכון הוא חורש תועלת, כי בארץ אין לנו ממש יער, זה יותר חורש, ותועלת זה כבר מכיל הרבה יותר, זה לא רק לאוכל, זה גם למרפא, זה גם להזמנת מאביקים וחרקים ומערכת אקולוגית, זה תועלת שהאדם נהנה ממנה, אבל בהמון המון צורות. אחר כך יש לנו את התועלת האקלימית הסביבתית, ואני תכף אראה דוגמאות, שזה כל העניין של הפחתת איי חום, של הצללה, של ניקוי האוויר, של פליטות החמצן של הצמחייה הירוקה והדברים האלה. אחר כך יש את התועלת האקולוגית, שבעצם המערכת הזאת תומכת במערכת אקולוגית יותר רחבה, של מזמינה כבר את מאביקים, ציפורים, יונקים, בעלי חיים, השיפור של הפוריות של הקרקע, מיקרואורגניזמים וכל המערכת האקולוגית שצומחת סביב מקום כזה, לעומת למשל מדשאה וכמה אמצעי מחנף בגינה ציבורית, או בגינה פרטית או במקומות כאלה, זה מערכת אקולוגית הרבה הרבה יותר עשירה וחשובה בעיר. כי אין הרבה מקום בעיר, אז זה עוד יותר, פי עשרות מונים יותר חשוב. כמובן שיש את העניין של התועלת החברתית, שהיערות מאכל שמים, אני חושבת, בבסיס שלהם את העניין שזו קהילה שבונה את הדברים האלה ביחד. וכאן גם נכנס העניין של שיתוף הציבור והאזרחים בתכנון המקומות האלה. יש מקומות בעיר שבהחלט איזו מגמה היום מאוד מתרחבת בערים, להבין שהציבור הוא חלק מתהליך השותפות בתכנון של המרחבים השונים, כולל גם תוכניות בינוי וגם תוכניות מאוד מאוד מורכבות. צריך למצוא את המקום של האנשים להביע את דעתם באופן שיוכל להשפיע על ההחלטות לטובה ולצרכים שלהם. וכשמגיעים למקומות כמו התכנון של יער מאכל עירוני בתוך העיר, זה מקום שבאמת הציבור יכול להיות שותף במלוא המשמעות, הרבה הרבה מעבר למה שבדרך כלל ניתנת לו ההזדמנות. אני חושבת שזה אחד הדברים הנפלאים בפונקציה של יערות מאכל, בטח בעיר. כמובן שיש את העניין של התועלת הנופית, האדריכלית, השארת המגוון הנופים השונים שאנחנו רואים, האסתטיקה, הירוק, הטיפוח של שטחים מוזנחים בתוך העיר, וכמובן את התועלת הכלכלית של חיסכון באנרגיה, העלאת ערך נדלן, ערך תיירותי וחינוכי, תועלות בריאותיות ועלות מאוד נמוכה תשתיתית לבנות יער מאכל לעומת כל התערבות אחרת בעירייה. אם ירצו להקים שם גינה ציבורית או יער מאכל, העלות יכולה להיות פי עשר ועוד הרבה יותר כשאנחנו מדברים על גינה ציבורית. כך שזה בעצם מערכת הרבה יותר זולה, הרבה יותר אקולוגית, הרבה יותר תועלתית לאדם והרבה יותר חברתית. אז היתרונות הם באמת עצומים. ואנחנו רואים ערים כמו ניו יורק שלקחו את העניין הזה ופשוט הפכו, זה כבר נכנס גם קצת לסיפור של חקלאות עירונית, אבל לקחו את כל השטחים השונים בעיר והתייחסו על זה כמו חווה, ואז בעצם התחילו לראות איפה נכון לעשות מה. והיתרונות, הם מחלקים כאן את היתרונות לבריאותיים, חברתיים, כלכליים ואקולוגיים, ורואים איפה, אם זה על הגג, אם זה בגינה קהילתית, אם זה בתוך פארק
מגונן בתוך העיר, איפה נכון לעשות את הדברים האלה ומה התועלות של כל מקום ומקום, ואתם רואים שגם יש איזו צמיחה מחקרית שנותנת באמת הבנה הרבה יותר מעמיקה איך אנחנו בונים מערכת שלמה שנותנת מענה לכל הפרמטרים השונים האלה. וכשאנחנו מסתכלים על תועלת התזונתית, שזה היה הדבר הראשון ככה ברשימה של הדברים שיערות מאכל יכולים לספק, אז אנחנו רואים שבאמת זה הרבה מעבר למזון, זה לא יער מאכל, אלא באמת כל התועלות שרשומות כאן, אם זה חומרים כמו אולי לא בארץ, משי, צמר, פשטן, כותנה, אבל בהחלט במקומות שונים בעולם, מזון ותבלינים, חומרי טבע לתעשיית התרופות, לאנרגיה, טירה, סלק, עץ, מאגר מינים ומאגר גנטי, זאת אומרת התועלות, המילה תועלת היא הרבה הרבה יותר רחבה מהמילה מזון. וכמובן, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה ברגע שהדברים גדלים סמוך לאנשים שגרים ובלי כל הצורך לשנע ולקרר ולאבד המון המון מזון בדרך, אז יש כאן תועלות מאוד גדולות, ובארץ זה מאוד רלוונטי כי 18.7 מהאוכלוסייה חיים באי ביטחון תזונתי, כך שהסיפור הזה של יערות מאכל בתוך הערים ובחגורות הסובבות הוא מאוד מאוד רלוונטי. וגם לוי אשכול ציין את זה בתקופה של העלייה הגדולה בשנות ה-50, שבעצם כל אחד צריך ליד ביתו לעשות משהו בעניין הזה, ואני חושבת שאם הוא היה מכיר את המושג של יער מאכל, אז בהרבה מקומות זה היה מאוד מאוד רלוונטי. והוא כותב, שטח בין 100 מטרים מרובעים מטופחים באהבה יספק מזון טרי ובריא לשולחן הבית. אז בטח שאם הוא יהיה בנוי נכון, אז זה יהיה עוד יותר רלוונטי. ואותו דבר היה גם באנגליה וגם בארצות הברית, כחלק מהמאמץ המלחמתי נדרשו אנשים לגדל מזון ליד הבית. אז הקונטקסט הזה הוא לא חדש. ועכשיו אני רוצה לדבר קצת על התועלת האקלימית הסביבתית, שזה היה הדבר השני בתועלות אחרי המזון והתועלות של החומרים והמרפא. אז בעצם כל מערכת טבעית וכל מערכת ירוקה בעיר מספקת עוד הרבה מאוד שירותי חינם של הטבע, ובטח שיער מאכל שבנוי בצורה נכונה מבחינה אקולוגית יכול לתת הרבה מהשירותים האלה. אז אם זה עניין של החמצן, הגברת החמצן, הספיחה של הזיהום של זיהום האוויר, הקליטה של הפחמן הדו-חמצני, היכולת של השורשים בעצם לתפוס את הקרקע ולמנוע סחף של קרקע אורגנית מאוד מאוד טובה שהולכת לאיבוד, אם תראו אחרי ימי גשם כבדים את פארק הירקון, את נחל ירקון ואת הזרימה לתוך הים, אתם תראו כל כך הרבה, הכל חום, אני גרה שם ליד ונמצאת שם הרבה, ויש ימים שפשוט כל הים במקום של המפגש הוא חום לגמרי מאדמה, בעצם זהב טהור של אדמה עם כל החומרים האורגניים שנסחפת לתוך, כי אין שם את הצמחייה הנכונה שיודעת לקשור את הקרקע. אז מערכות כאלה שהן גם מאוד מורכבות, שיש להן מהצמחים המאוד שטוחים ועד השיחים והעצים, יודעות לתפוס את הקרקע, להזין אליה מים, לשמר אותה, לגרום לה להיות יותר פוריה, ואלה מהן שירותי חינם של הטבע שניתנים לנו ואנחנו רק צריכים לדעת לחכות אותם. ועכשיו אני מגיעה לתועלת האקולוגית, וכאן אני רוצה להתעכב קצת יותר, כי באמת המערכת של יער מאכל היא מערכת שמאוד תומכת במגוון של מינים, מערכת אקולוגית של הזמנת ציפורים, של הזמנת חרקים ומאביקים, של הזמנת השארת המיקרואורגניזמים באדמה. כל עץ ועץ יכול להוות בית גידול למגוון מאוד מאוד גדול של מינים. ואנחנו רואים שבארץ יש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה, כי אנחנו נמצאים באחת ממה שנקרא נקודות החמות, ה-hot spots, של מגוון ביולוגי, שבעולם מיקמו את המקומות שיש בהם מגוון ביולוגי עשיר במיוחד. ואנחנו כמובן שיושבים על מפגש של שלוש יבשות,
וסביב ערוצי נדידה וסביב הים התיכון, אנחנו אחד המקומות המאוד מאוד חשובים מבחינת המגוון הביולוגי. כמו שאתם רואים מהנתונים, יש זוהו כאן 47,000 מינים שונים, שזה 3% מכלל המינים בעולם כולו, כשבעצם מבחינת השטח אנחנו 0.0001 מהשטח העולמי. ויש כאן הרבה מינים שהם אנדמיים, שהם אך ורק גדלים בישראל, וברגע שאנחנו מחסלים אותם, גם אם לא בכוונה, אלא מתוך חוסר זהירות, אנחנו בעצם מכחידים מינים ברמה העולמית, שהרבה מהם אנחנו עדיין אפילו לא יודעים את הפוטנציאל שלהם, ומה הם התפקיד שלהם בתוך המערכת האקולוגית. רוב הדברים האלה עדיין לא נחקרו ולא ידועים לנו, עד כמה שזה נשמע אבסורד. אם זה בעניין תרופות, ואם זה בעניין איך זה משפיע על שאר המערכת האקולוגית, ועוד דברים כאלה. וכבר בישראל יש היום 142 מיני יונקים, דו-חיים, זוחלים, דגים ועופות, שהם בסכנת הכחדה. ושלא לדבר על 70 מינים שכבר לא נמצאו בארץ. זאת אומרת, התהליך הזה הוא בעיצומו באופן הכי מלא שיש, ואם אנחנו לא נהיה זהירים, אז אנחנו בעצם נתרום לדבר הזה. וכמובן שבעניין נדידת הציפורים, אנחנו אחת מנקודות החמות הגדולות בעולם, שיש לנו מעל 500 מיליון ציפורים שעוברות כאן כל שנה בנדידה. אני כבר שמעתי גם מספרים הרבה הרבה יותר גבוהים מזה, אבל אני אהיה זהירה. כי הציפורים שלא יכולות לחצות את הים התיכון, במעוף שלהם בעצם עושות את הסיבוב הזה ולכאן מתנקזות הרבה מאוד מתנקזים, הרבה מהמסלולים של הציפורים שנודדים מעל הארץ, וכאן הם עוצרים לקבל מזון, לקבל מים, לקבל איזושהי מנוחה ולצבור אנרגיות להמשך הדרך. אם אנחנו מחסלים להם את חלק מבתי הגידול האלה והצמחייה המאוד מקומית שמזינה אותם, שהם יודעים כבר איך למצוא אותה, ואם אנחנו מחסלים, אם הערים תופסות יותר ויותר מקום, והשטחים הירוקים הולכים ואוזלים, ומאגרי המים ובריכות החורף שפעם היו כל כך זמינות, הולכות ונכחדות, אנחנו בעצם מכחידים לא רק מינים בארץ ישראל, אלא אנחנו משפיעים ברמה העולמית החזקה ביותר על מגוון המינים בעולם. והשרשרת הציפורים זה רק דוגמה מאוד מובהקת, אבל אנחנו צריכים להבין את השרשרת הזאת בכל התערבות שלנו במערכות אקולוגיות ובטח בעניין הזה של יערות מאכל, שמנסים להבין את המערכת הזאת ולהתחקות אחריה ובעצם לייצר לה משהו שתורם לה ולא משהו שמזיק לה. אז איך אנחנו יכולים, איך יער המאכל יכול, אני רוצה לדבר בעצם על שני דברים, איך מצד אחד יער המאכל יכול עוד לגרום לשיפור מאוד גדול של המערכות האקולוגיות ולזמן יותר ויותר מהמגוון הביולוגי אליו, ואיך הוא יכול להיזהר שלא להרוס את המערכת האקולוגית. אז קודם כל, כדיברו כאן על העניין הזה של הפסקת שימוש ברסוסים, שבעיר זה מאוד מאוד חדש ורלוונטי, אנחנו נשמע את דבי אחר כך שספר על, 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 על המאבק והיכולת לקדם את זה במקומות שונים בארץ, וכרמיאל אחת הדוגמאות היפות, ובתל אביב שהדברים האלה מאוד תופסים תאוצה, ויש כבר למעלה מ-30 חורשות, אני חושבת שהן לא מרוססות. אז כמובן שיער מאכל ומערכת כזו שנכנסת, דורשת הפסקה של ריסוסים ואפשרות לתת צמיחה למערכת הטבעית שקיימת במקום. ותראו איזה יופי, ממעוז אביב שהיינו הבוקר, ועד הבוסטן בעין כרם, במקומות שונים שזה משולב בתוך הגינון, היכולת לשקם את המערכת הטבעית שהייתה שם על ידי הפסקת הריסוסים. לא צריך אפילו לזרוע או לשתול, מספיק שמפסיקים את הריסוסים, וכמו שדס הזכירה קודם את הסוקססיה הטבעית, הדברים קורים מעצמם בחלק מהמקומות. והנה עיריית תל אביב והוציאה רשימת צמחייה שאפשר לשתול בתוך יערות המאכל, וכנ"ל גם בגינות הפרטיות ובכל אזור מגונן בעיר, שמזמן את הציפורים והפרפרים. אתם רואים אורנית לוהבת מזמנת הצופית, אלמון הודי גם, גפן היין, את הבולבול האורבני והצופית וכולי. אוקיי, נדלג. אני רואה שיש לי רק 5 דקות. אפשר לזמן חרקים בצורות שונות של גדרות ובניינים,
אפשר לזמן בעלי חיים שונים, אם זה שואלים, תנים, קיפודים, תיבות כינון שונות, וקיפודים, באמת הפורום תושבים למען טבע עירוני בתל אביב, זו קבוצה שקידמה בצורה מאוד מאוד יפה, וזה כמו שאיתן הזכיר, זה נכנס אל תוך התכנון העירוני, ובטח שמקומות כמו יערות מאכל יכולים להוות בית לכל הדברים האלה, כן? רגע, טוב, אני צריכה ללכת אחורה, אבל יש קבוצה באנגליה שממש זה נקרא רחוב הקיפודים, שהצליחו 5,000 משפחות להכין את הדרך להחזרת הקיפודים ולמעברים שלהם. והדבורים, כמו שאתם רואים, העניין הזה של דבוראות והחזרת הדבורים לערים, זה משהו שמקודם מאוד, זה בפריז, על בית האופרה בפריז, בלונדון, בפיסול סביבתי, וכמובן שיערות מאכל יכולים להיות בית גידול מאוד מאוד חשוב לעניין הזה של דבוראות. יוסי עוד שמקדם את זה בארץ במרץ. עכשיו אני רוצה לדבר בדקות שנותרו לי על העניין של מדרג השטחים בטבע העירוני בארץ. כמו שאתם רואים, טבע עירוני יש לו בתי גידול שונים ורבים ומאוד מגוונים, גם בתוך הערים, יש לנו את האזור של החוף והחול, יש לנו את רכס הקורקר, יש לנו את בריכות החורף, יש לנו אזורי לס בדרום, יש לנו בתי גידול מאוד שונים שהם גם בתוך הערים. וצריך, בתי הגידול האלה יש להם חשיבות מאוד מאוד גדולה בשימור המינים המקומיים, אנחנו לא יכולים לבוא ולטעת יער, באזור של שהוא מדברי או אזור שהוא רכס קורקר או אזור שהוא חולי, כי זה פשוט לא נכון לאקולוגיה. גם אם אנחנו כאילו מכניסים דברים חדשים לקרקע, אנחנו מזמנים בעלי חיים שבחיים לא היו שם, שטורפים את בעלי החיים המקומיים שכן היו שם, ובעצם מפרים את כל האיזון שקיים מאוד מאוד בטבע. לכן מאוד מאוד חשוב, לא מתקדם, אוקיי, כאן מאוד חשוב לבוא בגישה עם יערות המאכל עד כמה שהם מצד אחד יכולים לתרום למערכת האקולוגית בצורה מאוד מאוד גדולה כשהם נעשים בשטחים המגוננים של העיר ובפארקים ובשטחי בור מוזנחים באמצע העיר, במגרשים ובכולי, הם יכולים גם, אם עושים אותם בגמר לא נכון, להפר מערכות אקולוגיות רחבות יותר שיש בערים, ולכן מאוד חשוב לבוא, כמובן המצב הרצוי הוא סקר טבע עירוני מקיף שרשות עושה, והיא יודעת לאתר את כל המקומות שכמו עיריית תל אביב עשתה סקר כזה, והיא יודעת לאתר 52 אתרי טבע עירוני שהיית נזכיר קודם שנעשה בעצם תוכנית אב אליהם, שמשמרים את האקולוגיה המקומית המאוד מסוימת שיש באותם השטחים. ומקומות כאלה הם לשימור, אסור לגעת בהם, כי ברגע שנוגעים בהם מפרים את כל הדברים שהזכרתי. ויש שטחים שהם כבר מופרים מראש, אבל יש להם יכולת להשתקם מאוד מאוד גדולה. ואז צריך לפעול לשיקום, כמו מה שראינו בשדה שלנו, במי שהיה בסיור במעוז אביב, שליאב סיפר על השיקום האקולוגי שיכול, יש שם פוטנציאל מאוד גדול להחזיר את האקולוגיה המקומית שהייתה שם. בשני המקומות האלה אני הייתי מציעה מאוד לא לשים שם יערות מאכל, כי הם יכולים לגרום יותר נזק מתועלת. אבל במקומות כמו שטחי בור ושטחים פתוחים שאפשר לעשות שיקום עם יערות מאכל, בגינות קהילתיות, בבוסטנים קהילתיים, בשטחי גינות ציבוריות ופארקים לשלב, כמו מה שנעשה עכשיו בפארק החורשות ובמקומות שונים ברמת גן ובהרצליה, שלוקחים אזורים שמגוננים בצורה מאוד לא אקולוגית, ובעצם הם מכניסים להם מערכת שונה לגמרי שמזמנת אליה הרבה מאוד מערכות נוספות. ואפילו ברחובות, שזה אולי לא יער מאכל, אבל אפילו העצים העירוניים והמדשאות ואפילו יהיה התנועה, אם הם היו עם הרבה יותר שיחים מושכי פפרים וצמחים מושכי ציפורים ואפשרות למעברים וגינון אחר, ועל זה דבי תרחיב כאן בגדול, אז בעצם כל העיר הייתה יכולה להפוך לגן עדן, דומה לתמונות שראינו מקדרון, איך זה נעשה בחקלאות.
וכמובן שאנחנו יוצאים מהערים ומדברים על השטחים הפתוחים בארץ, אז אותה הבחנה צריכה לעשות בין שטחים חקלאיים מופרים, שאין להם פוטנציאל לשיקום מיידי, ויערות מאכל הם פתרון אדיר, לבין שטחים טבעיים פתוחים שאסור בעצם לגעת בהם, כי הם הלב של השימור של האקולוגיה המינית שלנו, שמשפיעה על, כמו שראינו, על כל המזרח התיכון ועל כל העולם. וכאן רק כמה תמונות וכמה מילים על, על, על מה זה אותו סקר עירוני ולמה מאוד מאוד חשוב לעשות אותו בבסיס של כל רשות כדי להבין איך עושים את המדרג הזה, איפה השטחים שהם רק לשימור, איפה השטחים שהם לשיקום ואיפה כל אותם השטחים שאנחנו יכולים לעשות בהם שיקום בעזרת יערות מאכל, גינות קהילתיות, חקלאות עירונית וכל הדברים האלה. אז כמו שאתם רואים זה הסקר של תל אביב שבאמת מאתר איזה צמחים נדירים, איזה צמחים אנדמיים שגדלים רק בארץ יש שם, איזה צמחים פולשים ונותן תמונה מאוד ברורה איפה אפשר לעשות מה. עכשיו, במילה האחרונה אני רוצה לדבר על העניין הזה של מינים פולשים, שאלו מינים שמובאים לארץ בתמימות לגינון הציבורי או לדברים שונים, והם בארץ משנים את ההתנהגות שלהם ובעצם הופכים להיות מינים פולשים שהורסים אקולוגיה שלמה של אזורים. מי שמכיר את היונית החולות, הצמח הצהוב המאוד יפה שפורח על הדיונות, אבל בעצם הרס כל יכולת לדיונה להישאר דיונה עם בעלי החיים שהיו בדיונה וכל מגוון החיים הביולוגי שהיו שם. ויש עוד רשימה שלמה של מינים פולשים כאלה שכל מי שנכנס לסיפור של יערות מאכל צריך מאוד לבדוק אותה ולראות שאלה לא מינים פולשים שנכנסים אל תוך המערכת הזאת כדי לא להפר משהו שהוא הרבה יותר רחב. וכך נראים דפי אתר, אני אעבור את זה במהירות. וזה המצב במחוז שלנו לגבי סקרים כאלה. כך שנדרשת הרבה עבודה מכל הפעילים בעניין הזה של שימור טבע ומגוון ביולוגי ויערות מאכל לקדם סקרי טבע בערים כדי לדעת לעשות את הדברים בצורה הנכונה. תודה רבה ושיהיה בהצלחה לכולם.